هاي رايد للشباحات شيار على بسهم روح الشباة هيا شليت بالشباة ولا هيا مرشي لهم להוציא ספר תורה בשבת זכור. ספר תורה ספרדי ולא בטעמים ספרדיים. אז אמרתי להם, לבחורים האלה, תלכו, לא רוצה להגיד איזה מקום, איזה שמות שלה, לאן ילכו, לאיזה יישוב ילכו, ושם, בשבת תלכו לשם, שם הוא לא שולח עליכם. אז הוא שמע את זה, ובחור אחד אומר, אני בשבת לא אהיה פה, אני אלך לעיר אחרת. מי אמר לך? הרב אליהו. התרגז היה, אתה חשוב היה, הרב חשוב. אז הרים את הטלפון. אמרת? אמרתי. למה אמרת? אני ראש הישיבה. טוב, אתה ראש הישיבה. אתה ראש הישיבה בישיבה שלך, אתה לא ראש הישיבה בכל העולם. אני אמרתי להם שילכו לעיר אחרת, למה אתם שישארו באותו מקום? אמרתי לו, לכתחילה צריך כל אחד ואחד לפי המנהג של העדה שלו. אז הוא אומר לי, ואם אני רוצה דרך לעשות שלא ילכו, אז אני אגיד לך מה לעשות. אני אגיד לך מה לעשות. אחרי שיעלה המפטיר, אתה עולה למפטיר סבת זכון, אני עולה, תעלה אתה. אחרי שאתה עולה ותברך ברכה ראשונה וברכה אחרונה, הייתי אומר לך, תברך רק ראשונה בלי אחרונה, אבל תברך גם ברכה אחרונה, ויציאו ספר תורה ויקראו בביטוי ספרדי, ואז תברך אתה ברכה אחרונה על הכל. אמר, אם ככה זה יצא איזה חובה, אמרתי לו, כן. אז עשה ככה ועשה שלום, עשה שלום במרומיו. אבל בכל אופן זה לך תחילה, אבל בדיעבל, אדם גר באיזו שכונה, יש איזו שכונה של קוראים בצורה כזו, אחרת או כזאת, אז גם כן אדם יוצא איזה חובה.